הפסיכומטרי לא בודק כמה אתם חכמים. הוא בודק כמה אתם מוכנים, ברוכים. הבאים למנחם פסיכומטרי, קורס ההכנה שנותן לכם יתרון אמיתי מהשאלה הראשונה, כבר. בתחילת הדרך תעברו אבחון ראשוני חכם, שמזהה את הרמה שלכם במדויק, וממנו נבנית עבורכם תוכנית עבודה מותאמת אישית, בלי לבזבז זמן ולי לנחש. רק מה שאתם באמת צריכים, מחכה. לכם מאגר שאלות עצום ומקיף, שמתעדכן ומתפתח כל הזמן, יחד עם מאגר מילים חכם, בנוי לתרגול יעיל וזכירה לטווח ארוך. צריכים מקום לכתוב חיבורים ולקבל פידבק. יש, רוצים, לשאול, להתייעץ, ללמוד יחד. יש פורום קהילתי פעיל ואפשרות ללמוד עם עמיתים, כי הצלחה לא בונים לבד, רוצים. לייצר תרגול מדויק לנקודות החלשות שלכם, הכירו. את מחולל השאלות שלנו יוצר עבורכם שאלות מותאמות לפי נושא ורמה. נתקעתם בכל רגע מחכה לכם בוט ה-AI של מנחם פסיכומטרי, זמין להסברים, פתרונות ודיוק חשיבה. כל הכלים, קלה השיטוט, כל התמיכה, הכל במקום אחד. מנחם פסיכומטרי, הדרך החכמה לציון שאתם באמת יכולים להגיע אליו. Light is gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Kids across the land. Savannah.